מכינה סרטון לתקשורת. רוצה להתראיין? יש פרס, רוצה? אתה חתול? אילו מילים אתה הכי שונא? אוקיי, אני עומדת לתת לך את הפרס. מוכן? ראית אותו? עכשיו אקח אותו בחזרה. רוצה אותו? טוב, אז לא. טוב, מה ואז? טוב, כך. יופי, אתה לא עושה כלום. בוא נמשיך. מה אתה הכי אוהב לעשות? לישון? אתה אוהב כלבים? כלבים. טוב, לא אציק לך. ביי, מקווה שנהנתם.